מה שמנקד לנו פה את הדשא ונראה כמו עדר כבשים קטנות זה משפחה של גורי כלב הרים פירינאי. שלום ליפעת זיסו. שלום. את האימא האנושית של הגורים האלה, נכון? לא בדיוק. לא בדיוק. כמה גורים יש פה? פה יש 7. בני כמה הם? הם 3 שבועות. אבל בעצם סיפורם שכשהייתה המלטה היו להם עוד 6 אחים. כן. ומה קרה להם? הם 5 נולדו מתים, ועוד גור אחד מת מהתייבשות. היה בעיה עם ההמלטה הזאת, נכון? קודם ספרי לי על ההמלטה עצמה. את ראית בכלל את הכלבה ממליטה? אני ראיתי רק את שני הגורים האחרונים. ובעצם אחרי ההמלטה התגלה שלאימא של הכלבים יש איזושהי בעיה. פשוט היה לה דלקת בעטינים. אז מה עושים? פשוט לקחנו אותה לווטרינר. ופשוט מה הוא אמר לכם לעשות? פשוט מעט שהדלקת עברה, ואנחנו הכלנו אותם בבקבוקים. כל הזמן. ויש המון גורים, אז זה בטח פרויקט מאוד מסובך להכיל את כולם. איך עושים את זה? מי שומר על הסדר? כל פעם עושים בהתחלה שהם לא התייבשו, שלא התייבשו כמו הגור שהתייבש קצת, ואחר כך נותנים כמה שהם רוצים. ממה את מאכילה אותם עכשיו? בבקבוק. כן, אבל מה יש בתוך הבקבוק? זה חלב צמחי, תחליב חלב אם לכלבים. וסיפרו לי שאת היחידה במשפחה שיודעת לזהות את הגורים. כן, כי אני בעצם נתתי להם את השמות. לי הם נראים מאוד דומים, אבל נראה אותך מצליחה להגיד לי את השמות של 4 אלה שיושבים פה. זה טו. זה בריוני. זו לבנה. זה ווילי. מי זה? וזה טיפי. זה הנדי. ומי זה? מכירה? הוא בתורנות של ההנקה? לא. יפעת, אני לא יכולה לבדוק אותך בעניין השמות, אבל אני מניחה שאת צודקת, ושיהיה לכם בהצלחה עם החמודים האלה. עכשיו אנחנו עם שרון טייכר ופינתו הנוסטלגית. לא יודע עדיין למה קוראים לזה... אין לי מושג למה דווקא...